יש לכם עובדים, יש לכם הרבה בנים חדשים שנולדים, בנים רוחניים. חשבתי בדרך שהגעתי שיש שלושה גמרות שאני זוכר שכתוב שרבי בכה ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת ויש קונה עולמו בכמה שנים. יש את הגמרה על רבי אלעזר בן דורדיא, יש את הגמרה על קטיע בר שלום, ויש רבי חנינא בן תרדיון, שאותו אדם שהוריד ממנו את הספוגים עם המים, גם כן בחר רבי יש קונה עולמו בשעה ויש קונה עולמו. אז המהרש"א שואל, אומר, למה רבי בוכה? אדם זוכה לגן עדן, למקומות של נרצחים על קידוש השם, אנשים קדושים, ברוך השם זכו. המהרש"א אומר שחבל שהחבר'ה האלה שזכו לעולם הבא, אבל יש שם הרבה פירות וירקות, הם לא אספו ולא עברו כל החיים תורה ורק שמיים ומיטות, אז הם קנו את העולם ברגע אחד, אבל הפסידו הרבה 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 הרבה. יש פירוש נוסף, שאומרים יש קונה עולמו בשער, רבי בכה אומר, תראה, אני לא יודע מה יהיה איתי, אם עד הסוף אני אמשיך להיות בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, אבל הם זכו, בכה שהם קנו את עולמם. אז אני יצא לי ככה לחשוב בדרך, אמרתי, יעקב זה ראשי תיבות, יש קונה עולמו בשעה. אז הוא המנוח, השם מקודמו, זכה לו שרבי לא היה צריך לבכות עליו כל כך הרבה. למה? כי הוא גם זכה לאסוף הרבה תורה וגם קנה עולמו בשעה אחת, הרוויח את שני הדברים גם ככה. אז באמת יישר כוח על כל הפעילות שאתם עושים במשך כל השנה ומזכים אותנו לקרב. יש לנו כמה וכמה אברכים שיצאו מהמדרשייה ברוך השם, ואנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את הכוח להמשיך ושיהיה סניפים של שלום לעם בכל הארץ, אולי גם בעולם בעזרת השם, וככה ננציח ונקדש את שמו של הקדוש השם.